שלא יבקש מבורא עולם, שלא יתחנן אליו. אתם יודעים מה צריך לעשות? צריך לקרוע את השמיים לגזרים. והפתרון, ויזעקו אל השם בצר להם, לזעוק לאבא שבשמיים, ואז הוא ייתן לנו פתרונות. ואין בית שלא צריך את בורא עולם, אין כאן בית שלא צריך מאבא שבשמיים משהו. יש לכם הזדמנות פז על ידי שני הצדיקים האלה וכבוד הרבנים, כבוד עם ישראל והנשים הצדקניות. וינום אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. שאו השקיפה ממעון קודשך אבא שבשמיים. קראנו את זה השבת. ואתם נשים צדקניות, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אליו כל הבקשות עכשיו. עזרי בכבוד.